לפחות צליל אחד או יותר המותקנים על חומר פרומגנטי. במילים אחרות, מעגל מגנטי, המילה אחת זה אלקטרומגנטי. קח חתיכת ברזל, ליפפת עליה סליל, יצרת בעצם שדה או שטף מגנטי, מבחינתי זה אותו דבר, יצרת שטף מגנטי, זה נקרא מעגל מגנטי. פשוט. גם בלי הברזל. מה? גם בלי הברזל. אתה צודק. גם בלי ברזל זה מעגל מגנטי, רק במציאות אין דבר כזה, זה לא, זה נצילות של זה אפס אפסים, אז אף אחד לא תראה. גם אפילו, הוא כתב פה אוטומטית עם חומר פרומגנטי, דיינו, אני יכול לעשות גם מעגל מגנטי עם מטוש בתור ליבה. רק אף אחד לא יעשה את זה, כי אתה לא תוכל לעשות מזה כלום. זה דבילי, זה יופי, זה לא זה בתור קשקוש לילדים שאני מרים את הסיכות יחד עם זה. אבל לעבוד, להפעיל עם זה את הפעמון או ממסר או את הדלת של המעלית, זה לא. אתה תמיד תקרא חומר פרומגנטי. חוק ברזל. אתה תראה שלך חוק ברזל. עכשיו, בתנאים אלו, בקירוב טוב, השטף המגנטי מוגבל לתווך הפרומגנטי בלבד וצפיפותו אחידה. כלומר, אם אני לוקח ושם את הליבה שתהיה נגיד חומר ברזלי, יוצא שהחומר הברזלי דואג שכל השטף המגנטי איפה זורם? רק בתוכו. שום דבר לא זולג החוצה. מה זה שום דבר? תמיד יש זליגה, תמיד צריך לדעת. מה זה שיש זליגה, אבי? כשנגיד שם בודקים, רואים שיש זליגה. יש זליגה כאילו. יש לך זליגה, תלוי, זליגה של מה? יש זליגה של זרם, זליגה של שטף. לא טוב. זה כמו שההסברת שלך, אתה בודק את הבידוד. הגומיה נדפקה ואז יש לך טפטוף מים. זה זליגה של מים. ממה יכול ליצור, להיווצר זליגה של זרם של מים? איך מצוע? תלוי, זליגה של זרם במה? זליגה של זרם למשל, זליגה של שטף. ילמדו דיודות. דיודה למשל, היא רכיב שמוליך זרם רק בכיוון אחד. ובכיוון השני אמורה להיות נתק. מה לעשות? אתה תראה שהדיודות הן לא כאלה, יש דיודה מעשית. בטח שהיא מתחממת, אז אפילו שהיא אמורה להיות נתק, בכל זאת זולג זרם בכיוון שלא אמור להיות. זולג, זרם קטן מאוד, אבל זולג. שטף מגנטי, יש זליגה. הזליגה פה, למשל זה הליבה שלי, כל השטף אמור להיות פה. להיות בפנים, אבל יכול גם קצת שטף לצאת החוצה. אז הוא אומר לך, אם זה חומר פרומגנטי, כן, הכמות הזליגה היא כל כך קטנה, שהיא זניחה. ואז אתה בעצם יכול להגיד שכל השטף שהיה לך פה, זה גם פה, זה גם פה, זה גם פה. אז למשל, זה מעגל, זה כאילו צעד אחד עשיתי להגיד שזה מעגל טורי. כמו שבמעגל טורי הזרם, בכל מקום במעגל, זה אותו זרם. פה השטף, אתה מבין עכשיו למה תימו את הזרם והשטף אותו דבר? פה השטף בכל המעגל, אותו דבר. מבינים? אבל כשאתה מדבר על שטף, אתה מדבר על הזרם שנמצא בתוך ה... שטף זה, תחשוב, זה הקרינה שעוברת לך בתוך הברזל. בתוך הברזל, אבל סתם דוגמה, הם מדברים על, בוא נגיד אם הם כורכים חוט בפנים, הם לא מדברים על שבתוך זה הם מדברים על... אל תתבלבל, שים לב, אל תתבלבל. בשביל ליצור שטף, אני צריך להזרים זרם חשמלי. יפה מאוד, יש זרם משק? יש זרם חשמלי, חשמלי ממש. כן. ויש שטף מגנטי, שאני מדמה אותו כאילו זה זרם חשמלי. בהתנהגות שלו. כן. הוא דומה, ההתנהגות, בדיוק. ההתנהגות דומה כאילו זה זרם במעגל חשמלי. כאילו. המילה כאילו פה מאוד חשובה. אוקיי? אוקיי. כאילו שתי טבעות של... הנוסחאות של זה שאלה טובה. הנוסחאות של זה מופיעות פה. לא במסגרת לימודיך, לא השנה וגם לא השנה הבאה, חישובים מאוד מסובכים. בעיקרון, מה שאתה אומר, זה שנאים. בגדול זה שנאים. אבל לא עושים כמו שאתה אומר, שלוקחים רק שנאי על שנאי, זה לא פרקטי, לא עושים את זה. אוקיי, בדרך כלל שנאי, לוקחים למשל ליבה, אוקיי? ושמים למשל סליל אחד. זה סליל אחד. אחד לאחד? זה מאחד לאחד או מאחד לאחד? יכול להיות שתיים לאחד, לא משנה עכשיו. בסדר. ואתה לא מלפף את הסליל גם על הליבה השנייה. אוקיי, אתה פעם לא שם אותם אחד על השני.
וגם מה שיקרה, מה שיקרה בין היתר, אתה יכול גם בקלות לקצר ביניהם. וזה מוניח את הכלולים. זה ככה, זה הזרם החשמלי יתבלגן לך פה. אז נכון, אבל בכל מקרה אתה מקצר ביניהם, כי כמובן אם זה, אם זה סליל, זה יהיה ברזל או משהו כזה שהוא מעביר. ומר יצחיים יגיד לך שעל כל השנה הם לוקחים את הסלילים האלה ושמים עליהם גם לק, שלא יקרה הדבר הזה. וגם בשביל שלא יקרה. ואם כל זה יש בעיות, הוא מכל סיפר לי על בדיקה שהוא היה עושה. אז מאלה שאני שם לקה ולקה ואני שם אותם בנפרד, עוד יש תקלות, אז אם אני אשים אותם בכלל אחד על השני... וגם אחד על השני בדרך כלל, זה צמוד. זה שאני הגזמתי פה עם המרווח של האוויר, הוא אומר כאילו בלי ליבה בכלל. אתה שם כאילו סליל בתוך סליל. ראית טרנספורמטור כזה? זה לא. תמיד יש ליבה. זה הכוונה. יהיה משהו אחר, לא אחד על השני. אוקיי? אז שאלות כאלה, כמו שאתה אמרת, אין טעם. אם אתה רוצה לפתור, סלמה, תצטרתי לך. אבל זה במוסמך יש את זה, לא? לא. למה, בהדדית יש? אז בראשי אולי. השעות הדדית זה זה. השעות הדדית זה זה. אוקיי? אני שאלתי את גדעון, אתם לא מתעסקים בשעות הדדית. מזלכם הטוב, תאמין לי. מזלכם הטוב, אתה לא יודע איזה נח זה. אבל אל תפחית אנשים, למה על הסיבור של זה האלה? אני אמשיך לקרוא. בתנאים אלו, בקירור טוב, השטף המגנטי מוגבל לתווך אפר או מגנטי בלבד לצפיפותו אחידה. במידה או במסלול השטף יש חריצי אוויר קצרים. כמו שרואים פה ביום? כן, יש כאילו חריץ אוויר, איפה שכתוב פה L3, רואים את החריץ אוויר הזה? כן. השטף חוצה את החריץ מבלי להתפזר, מה הכוונה? אם אני לוקח את הליבה, ממשיך באותו כיוון, והיא בתוך, רק מוט, אז חביבי, השדה המגנטי ראינו, יצא ככה. זה לא טוב, הוא מתפזר, זה נחלש, אבל אם אני אעשה כולו חריצון קטנצ'יק, הוא לא מספיק להתפזר, כן? עקרוני, כל השטף דוחף אותו. עובר ישר. לשקט בינינו, אתם תמיד תראו שיש... אתה מזניח את זה. עקרונית אפשר להגיד שכל השטף שהיה פה המשיך לצד השני. זה כמו, יש לי תאום, כן, ושני העברים. אז אם זה קטן, אני יכול לקפוץ ולעבור. אם זה גדול, חביבי, הולך לכל הרוחות. אוקיי, זה מה שהוא אומר לך. כל הזמן שזה מרווחים קטנים, אנחנו נראה שזה...